עכשיו למגזין שלנו ואותו פותח הערב המפצח שלנו עם חשיפה מצמררת על תנאי השחיטה הקשרה לכאורה בישראל. שלום לאב ימית. ערב טוב אשרת. כן, כמיליון עופות נשחטים מדי יום בישראל, רובם המוחלט בשחיטה קשרה, זו שמתיימרת להיות הומנית יותר מזו שמתבצעת בחול, כך לפחות טוענים תמיד הרבנים הראשיים, אלא שתיעוד נסתר שהגיע לידינו מהשנתיים האחרונות שבוצע בטכנולוגיה של 360 מעלות מהמשחטות הגדולות בישראל, מוכיח שבמקרים רבים, רבים מדי, בעלי החיים ממשיכים לחיות לאחר השחיטה. נזיר מראש שהכתבה לא קלה לצפייה, בואי נראה. תשמע אבי, ראינו הרבה תחקירים בעבר, מה שאני הולך להראות לך היום לא נראה לא רק בארץ, גם בעולם. אין דבר שמפחיד יותר את המקומות האלה מאשר צילומים של מה שקורה בשחיטה עצמה ואחריה. ממש לא קל לראות את החומרים האלה, בטח לא למי שאוכל בשר כמוני כמו רובנו, אבל כנראה שאי אפשר יותר להתעלם. תראה גם את זה, אנחנו יכולים לראות שכמעט כולם פה הם בחיים לחלוטין אחרי השחיטה. אתה התרגלת קצת לראות את החומרים האלה, אני אומר לך, כמי שרואה את זה בפעם הראשונה, איך נגיד, הופך את הבטן? הערב נראה לכם בפעם הראשונה, אי פעם, איך זה נראה מבפנים. עשרות מצלמות שהושתלו במשך יותר משנתיים בכל בתי המטבחיים הגדולים בישראל, חושפות באמצעות טכנולוגיה מתקדמת של 360 מעלות, את האכזריות הבלתי נתפסת של השחיטה התעשייתית הכשרה. בוא תראה לי, רונן. שתסתכל מסביב. אתה נמצא בתוך הסיטואציה. אז זה חווה את השיטה של השחיטה הקשרה הזו שדווקא מתהדרת תמיד בהומניות שלה, ברחמנות, באנו לפצח. איפה נתחיל רונן? בעוד חפר של תנובה? תנובה. קדימה. הקצב בעוד חפר בלתי נתפס. 15 תרנגולות בדקה עוברות תחת הסכין של השוחט. אין זמן לבזבז, המפעל צריך להרוויח. אלא שבשלב הזה, לאחר שהשוחט שיסף את גרונה, אמורה התרנגולת למות מיד. במציאות, פעם אחר פעם, זה לא בדיוק מה שקורה. קשה לדמיין ולתאר בעל חיים במצב של סבל יותר קיצוני מאשר התרנגול הזה שאנחנו רואים פה עכשיו, כיוון שהוא שחוט, אבל הוא עדיין חי לגמרי ובהכרה. כדי לוודא שהתרנגולת תמות במהירות האפשרית לאחר השחיטה הקשרה, היא מוכנסת לתוך קונוס כשראשה כלפי מטה. הרעיון דווקא הומני, לאפשר לחתך להישאר פתוח ובכך לגרום לדימום שיסיים את חייה במהירות האפשרית. אלא שבפועל בשל קצב העבודה המוטרף, תרנגולות רבות נזרקות אל מחוץ לקונוסים. הן מסתובבות דקות ארוכות, מדממות באיטיות, גוססות בייסורים. במקרים אחרים הן מושלכות דווקא אל תוך הקונוס, אבל ראשן מקופל בתוכו באופן שאינו מאפשר עיבוד של דם. גם במקרים הללו הדרך לאובדן ההכרה ארוכה ואכזרית. זאת שחיטה קשרה? כן. תרנגול הזה הוא למות תוך שניות? כן. זה מה שהמיתוס אומר, שבעלי החיים בשחיטה הקשרה מתים ישר. אין צער בעלי חיים בשחיטה, זה ידוע. שחיטה בסכין היא לא בקשה שום צער. זה הדבר הכי פחות צער שיש. ביציאת הנשמה... הרב הראשי לישראל הראשון לציון מתגאה ברחמנות של השחיטה היהודית. אנשים בחוץ לא יודעים את זה, הגויים לא יודעים את זה, אבל בשחיטה אין לה שום צער. בניגוד לגויים הוא מתגאה, אצלנו בעל החיים לא סובל. בשחיטה היהודית אין צער בעלי חיים אפילו לא לשנייה אחת. אלא שבמציאות, כפי שמיד תראו, הסבל נמשך הרבה יותר משנייה אחת. וזה לא קורה במשחטה ספורדית או רק לתרנגולות. זו השיטה. הנה. זה ברווז שחוט, אתה מה מסתובב, מחפש לו מים. הוא היה אמור למות. הוא היה אמור להיות מת מזמן, לפני דקות הוא אמור להיות מת. במשחטה הזאת מסיימים את חייהם 100,000 ברווזים בשנה. גם כאן מקפידים על הכשרות, כל עוד היא לא פוגעת ברווחים. בצילומים האלה אפשר לראות בבירור שרבים מהברווזים חיים למרות שנשחטו לפני זמן רב. הם מרימים את ראשם, הם מצמצים, אחד אפילו הולך בתוך שלוליות הזוהמה. בני המזל למרבה האבסורד, הם אלה שמתו מזמן. האחרים ייכנסו בעוד רגע קט למכונת המריטה הזו שמסירה מהם את הנוצות כשהם חיים לגמרי. שלום. דוקטור אפלוביץ'? קרלן. בבקשה. בוא נראה לך כמה חומרים נחמדים. כדי להבין האם באמת מדובר בסבל בל יתואר או בפרפורי גסיסה כפי שטוענים במשחטות,
זימנו את הווטרינר הראשי של גוש דן. הם בחיים פה עכשיו? חלקם עוד בחיים, כן. חלקם שזזים ככה, הם עוד בחיים. זה לא ככה היינו רוצים לראות שחיטה יהודית. תראה, מה שאנחנו רואים פה, זוויות הראייה פה, זוויות הצילום, זוויות אחרות לגמרי, הם ממה שאנחנו רואים בדרך כלל, אבל אנחנו רואים פה את הסבל באמת, רואים אותו בעיניים. אנחנו יודעים שלאכול בשר, המשמעות היא שלפני זה היה קצת סבל. אבל אנחנו תמיד מתפתים לחשוב שהסבל הזה הוא קצר, ומה שאנחנו רואים פה, שהסבל הזה איננו קצר בכלל. הוא כבר התעללות ממש. זה המקום שהיית בו? זה קצת קשה לראות את זה. זה באמת מקום מאוד מאוד קשה. מה היה התפקיד שלך, איתי? בעצם הייתי יד ימינו של המשגיח. איתי ושי עבדו במשך כחודש כשתולים במשחטת סופר אוף. פחדת? כן. זה מקום אחיד. התפקיד שלהם היה לבדוק את העופות רגע לאחר שנשחטו. היה דרגה שמתבצעת מאוד במהירות. יש שם כאוס. יש צרחות נוראיות. בגלל קצב העבודה המטורף, הברווזים לא מתים מיד. רצות לי עשרות עופות בשנייה, ואתה פספס, אתה גם חדש, יש לך כל כך הרבה אחריות. אז אתה יודע, לפעמים הייתי רואה עופות, נופלים או משהו כזה, ואנשים היו פשוט נרימים לכלליים. המקום עצמו מוזנח מאוד, מלוכלך, מלא זוהמה. איברים פנימיים על הרצפה, בכל מקום, צואה אדם, לכל אורך שעות העבודה, כל הזמן. היה איזושהי ביקורת לכל אורך התקופה שעבדת שם מצד מי שאמונים על חוק צער בעלי חיים, משרד החקלאות? לא, אבל גם לא קיבלתי את הרושם שזה משהו שקורה, זה לא... הדבר שעצוב כאן זה שגם בנושאים של היגיינה של מזון וגם בנושאים של מניעת צער בעלי חיים, מי שבסוף מגלה את העובדות זה תחקירנים, מתנדבים ואנשי תקשורת. מי היה צריך לעצור את זה? מי שהיה צריך לעצור את זה זה משרד החקלאות. ולמה הוא לא עושה את זה? כבר לפני שנתיים, אחרי שנחשפה התעללות בעופות במילואוף ובזוגלובק, התחייב אורי אריאל להציב מצלמות שישדרו בשידור חי את הנעשה שם, אשר לחדר הבקרה של הרגולטור משרד החקלאות. יהיה אפס סובלנות כלפי צער בעלי חיים. אני אבצע בדיקות פתע בעצמי, ואנחנו נמשיך בפעילות מאוד נמרצת כדי להפסיק את הדבר הנורא הזה. זה עוד לא קרה. יש הרבה מאוד אינטרסים שנמצאים מאחורי הגופים האלה. הרבה מאוד אינטרסים כלכליים של חברות. זה הרבה כסף מסתובב פה בתעשייה? יש שם הרבה כסף שמסתובב שם בתעשייה הזאת. תעשייה שנלחמת נגד הפיקוח, וזה התוצאות שאנחנו רואים פה. לא רק שמשרד החקלאות לא מפקח על הנעשה במשחטות, גם כאשר מובאות לפתחו ראיות כל כך חד משמעיות, הטיפול בהן הוא, איך נאמר, חלבי משהו. הרב רפפורט, אני רוצה להראות לך חומרים קשים לצפייה. רוב מוחלט של הבשר שנאכל בישראל הוא בשר כשר, כזה שנשחט על פי ההלכה היהודית. אז הלכנו אל הרב רפפורט, אינסטנציה הלכתית מוערכת, לשמוע מה יש ליהדות לומר. מה שאנחנו רואים פה, הרב רפפורט, תואם את רוחה של היהדות? ממש לא. הדבר הזה הוא כישלון שהוא יותר בעייתי מאשר בעיית הכשרות. יש פה שאלה יהודית הרבה יותר בסיסית. והיא השאלה של האכזריות. ניסיון למקסם את התועלת על חשבון צער בעלי חיים הוא לדעתי הפרה של האיזון הנכון. ביהדות? ביהדות. כשאתה צריך לשחוט הרבה כדי שבית החרושת יוכל לפעול ולהיות רווחי ולהיות רווחי יותר ויותר, אז קשה לעשות את זה בצורה של רחמנות והתחשבות. אתה אוכל בשר? אני חדלתי מלאכול בשר לאחרונה, זאת האמת. מדוע חדלת? למה חדלתי? כי היה קשה לי מאוד להיות שותף לעשייה של חוסר של אכזריות, שיש בה אכזריות. השאיפה למקסם את הרווח על חשבון בעלי החיים הביאה את תעשיית הבשר לקצב ולמספרים בלתי הגיוניים. אי אפשר לשחוט 80 תרנגולות בדקה, יותר ממיליון עופות מדי יום בישראל, ולהישאר הומנים גם אם מדובר בשחיטה יהודית כשרה. אז לא חייבים מחר בערב להפסיק לאכול בשר, אבל הגיע הזמן לחשוב מחדש על כללי המשחק של התעשייה הזאת, שאיבדה מזמן צלם אנוש. כן, אבי עמית איתנו כעת באולפן. אבי, יש כזה דבר אבל שחיטה הומנית, זה אוקסימורון.
זאת אומרת? נכון, אני מסכים איתך, בטח כשמדובר בשחיטה תעשייתית עם המספרים המטורפים שראינו כאן בכתבה, אבל בכל זאת היהדות מתיימרת לעשות את זה בצורה יותר הומנית, צריך להגיד שמספר מקומות בעולם, מספר מדינות בעולם, כמו שווייץ, שוודיה, ניו זילנד, נאסרה כליל השחיטה הכשרה, במקומות אחרים בעולם עדיין מתווכחים עליה. ומה עושים כן? הזה, מה שהם עושים שם זה מהממים את בעל החיים במכת חשמל, טרם השחיטה עצמם, כך שהוא מאבד את ההכרה ואינו סובל, כפי שראינו כאן בכתבה, בשחיטה הכשרה במקרים רבים בעל החיים ממשיך לחיות ולסבול במשך דקות ארוכות, ואני חושב שהגיע הזמן שהרבנות תקפיד לא רק על קוצו של יוד או על חודה של הסכין, אלא גם תיצור איזשהו סוג של תו תקן לכמות של התרנגולים שאפשר לשחוט בדקה. כן, כמובן. בואו נשמע מה אומרים בתגובה במשחטות, בהוד חפר מוסרים, הסרטון שהוקרן בכתבה הוא סרטון ישן, הוא מוחזר, לא רלוונטי, שצולם לפני יותר משנתיים, ושל הזמן הרב שחלף מאז איננו יכולים לבדוק היום את העובדות לכאורה שהוצגו בו, בשנים האחרונות השקענו, ואנחנו עדיין משקיעים סכומי עתק בהוד חפר, וכיום הוא מהמפעלים המתקדמים, המודרניים ביותר בארץ בעולם, רק נגיד לא ישן, לא ממוחזר, הוא מאוד רלוונטי. מסופר אוף נמסר, המשחטה פועלת תחת השגחה צמודה של משרד הבריאות, משרד החקלאות והרבנות, ועומדת בכל התקנים והנהלים הנדרשים. נוסף על כך, המשחטה מספקת את שירותיה לקהילות חרדיות המקפידות על נוהלי כשרות מן המחמירים בארץ. נושא הכשרות נבדק בקפידה על ידי נציגים רבים שנוכחים בעת השחיטה. שימי לב שאת מה אומרים במשרד החקלאות, סוף סוף גם סוג של בשורה. משרד החקלאות שמח לבשר כי השלים לאחרונה תהליך מכרז ובחירת מפעיל מקצועי שיציב מצלמות במשחטות. במקביל, משרד החקלאות ומשרד המשפטים קרובים להשלמת חוק שיחייב את כל המשחטות בהצבת המצלמות. המשרד רואה בחומרה רבה כל פגיעה בבעלי חיים ובריאות הציבור, ולכן עושה ככל יכולתו לאתר ליקויים, ולתקנם באופן מיידי. תהליך השחיטה של בעלי חיים אינו מראה נעים לצפייה. עם זאת, גם תמונות שנראות קשות אינן בהכרח ליקויים. יש עוד תגובות? מה עוד? מהרבנות. כולם בסדר. כן, מה הרבנות אומרת עכשיו? נוהלי הרבנות הראשית למשחטות קובעים כי נדרש לצמצם את הצער והסבל הנגרם לעופות מרגע הובלה ועד לאחר השחיטה, בהם בדיקת הסכין והנחת התרנגולת במתקן המיועד. הרבנות קוראת לכל הרבנים האחראים, ובפרט לרבני המשחטות ובתי המטבחיים, משגיחי הכשרות, השוחטים והמפקחים, לדווח לגורמים הווטרינריים המוסמכים על פי חוק בכל מקרה שהם נחשפים להתעללות בבעלי חיים במפעלי השחיטה. תודה רבה, אבי עמית. נקווה שכל התגובות האלה גם יבואו לידי ביצוע.